יודעים וגם יודעות, ואם לא יודעות ידעו עכשיו, שכל דבר בעולם שאת צריכה ואת רוצה, תפטרי אותו בתפילה. זה הכי טוב בעולם. תעמדי בתפילה מטרוע שאת לא נשמעת, התפילה שלך, יש לך דברים אולי שמעכבים. תעשי תשובה, תתפללי. אם את רוצה את זה יותר חזק, תקומי באשמור את הבוקר, בארבע או בשלוש, ותתפללי ותראי מה קורה אחרי תפילה כזאת. כשאדם מתפלל בשלוש או בארבע בבוקר, ומתבודד עם הקדוש ברוך הוא, הזוהר הקדוש אומר שהקדוש ברוך הוא בשעה הזאת עוזב את כיסא הכבוד, ויורד עם המרכבה שלו לעולם הזה, והוא שט. שט פה מעלינו. וכל מי שמתפלל בשעות האלו, חבר'ה, בעולם אוסף מיד את תפילתו ומכניס לעם תחתו. בלי לשאול בכלל. אדם שמתפלל לשמור את הבוקר, אין על זה. בידוע, אחים יקרים, צדיקים כתבו, אני ראיתי את זה כמה פעמים, ואני אפילו עשיתי דבר כזה עם מורנו הרב, וראיתי ניסים בעיניים. בכמה דברים, אבל עם הרב, שנה שעברה, שש, שבע חודש אחורה, מורנו הרב היה במצב של, והוא רחום מחפר עוון, לא רוצה לומר בכלל, הפה שכאילו, המבין יבין. ונשלחתי, שלחתי איזו הודעה לראות מה, והוא שלח לי איזו הודעה של, לא משנה מה, של המבין יבין, זה כאילו, וכולם התפעלו חודשים. כתבתי לו בהודעה, הלכתי לשדה, התבודעתי, שמאיר לי, פתחתי בספר קדוש, חזרתי לעבודה וכתבתי לו, והקלטתי לו הודעה. כתבתי לו, הרב, לא יודע כלום, אני, אתה אמרת לי א' ב' ג' ד', דברים קשים, אני לא יכול לחזור עליהם אפילו. אבל תראה, אמרתי לו, הרב, אני אפס. אבל הישיבה שלי באשקלון זה קודש קודשים, וקראתי בספר קדוש, עם שלוש לילות, לילות, מ-12 בלילה, מתפעלים, חבר'ה, אפילו 10 איש, על דבר, גם אם בן אדם הוא מת, תחיית המתים עושים לו. כתבתי לו, כך כתבתי לו, בשיא הענבה, כבוד הרב יראה בעיניים. אני מתחיל היום, כך כתבתי לו. עשיתי את יום חמישי בלילה עם הצדיקים בישיבה, משמר ותפילה. בלילה עמדנו קצת תורה, ואחרי זה הלכנו להתבודד. עשינו נץ. יום שישי בלילה הצדיקים. לא, זה היה רביעי בלילה, חמישי בלילה, שישי בלילה. ביום ראשון בבוקר, במוצאי שבת, שאצלהם מוצאי שבת, אז אצלנו זה יום ראשון, כן? בבוקר. קשבתי לחבר שלי שנמצא שם. קרוב מאוד. אמרתי לו, סיימתי את השלוש שעמים, דיברתי לו בטלפון, אמרתי לו, מה קורה? הוא אומר לי, מה זה מה קורה? אותו מצב. אדמור 5.5 חודש שוכב, הוא עדיין שוכב. אמרתי לו, אין מצב, אני אומר לו בטלפון. הוא אומר לי, רבי חיים, מה זה מצב? אני פה על הדלת. תגיד לי, אין מצב, אני פה מהאדמור, 15 מטר, אני גר, חי בתוך הישיבה. אני אומר לך, אותו מצב, אמרתי לו, אין דבר כזה. תחזור אליי בצהריים. יום ראשון בשעה 8 בערב, 9 בלילה אצלנו. הוא התקשר כמה שיחות לא עניתי, חוץ לארץ. הוא ראה שאני לא עונה, שלח לי הודעה. יש לי את ההודעה מוקלטת. הוא כותב לי, הוא אומר לי ככה, רבי תומר. הוא אומר לי, רבי חיים, הוא ככה אומר לי, אני לא מבין מה, אני נס, זה נס, זה ניסים, זה ככה אומר לי. הוא גם גם מהעולה. זה נס, זה, בוא תבין, אתה לא מבין, זה נס, זה נס. ככה, ככה הודעה. אתה שומע אותו, הוא לא יודע מה להגיד. זה לא יודע קטן. תלמיד חכם עצום היהודי אז. אתה מכיר את רבי תומר. הוא אומר לי, תשמע, קרה דבר שאני לא מבין, אני לא. הוא אומר לי, יום ראשון, אצלהם, ב-12:00 בצהריים, הם רואים את הרב יורד מלמעלה, עם בן אדם, יוצא החוצה מהישיבה, אחרי 5.5 חודש. הם לא מבינים מה קורה. אנשים הולכים אחרי הרב, הוא הולך למשל לרב, אתה אומר לו, הרב, מה, לאן הרב הולך? אף אחד לא הבין, לאן הרב הולך? מה אומר לו? צדיק, אנחנו טסים עכשיו. לוס אנג'לס, לעשות שיעור תורה. הוא בלט על לשון. קשרתי אליו. הוא אומר לי, בטלפון לא משנה מה אמר, כל מיני עניינים. תראו לו, מה? הוא אומר לי, תשמע, אני אומר לך איזו יחידה קרבית. הוא אומר לי, אמרתי לו, רבי תומר, נשמה, כל יהודי יכול לעשות את זה. אם שלוש לילות, אדם בלילה מתביית, קם, 2 בלילה, מרביץ, עד 3.5, זה שעה, שעה וחצי טובות, על נקודה אחת. להגיד איזה יום אנחנו, שלישי? אז היום בלילה הוא עושה, וביום רביעי הוא עושה, ביום חמישי הוא עושה, הוא משדד כל מערכות הטבע. אתה תראה ניסים שאין, זה לא בשכל. אתה תראה בן אדם שהוא, לא יודע, שמאלני, הוא יהיה חרדי. זה משהו שאי אפשר להסביר. זה זוהר, אחים יקרים, מה יותר מהזוהר, נו מה? אין על זה, רבי שמעון בר יוחאי, שהוא יודע את כל חנוני הרקיעה, כותב לך את זה בזוהר, מה? כותב לך סודות, מה זה זוהר? סודות הבריאה, מה כותב לך? זה הזמן, תדע איזה. ואם זה דבר קשה מאוד, אז ויש לו חברים, ויש לה חברות, 10 אנשים, בלילה. השמורה מתחילה
העת רצון הזה מתחיל היום בשעון שלנו, זה מתחיל מ-2:30 בבוקר עד 4:30 בבוקר. הזמן הזה זה זמן בשמיים שאין עת רצון בעולם יותר חזקה מזאת. הקדוש ברוך הוא יורד למטה, והוא משוטט בעולם. כל מי שמתפעל, השם חוטף את התפילה לוקח. מכניס. ראוי, לא ראוי, כן ראוי. הכל נכנס, אתה פותח כל חלוני הרקיעה. אני ראיתי בזה ניסים גדולים, בלי עין הרע. בישיבה אצלי בבית, בעניינים, בדברים. שנה שעברה, אני זוכר, שנה שעברה שנייה, שנה, לא. זאת אומרת, אלול, לא השנה הזאת, לפני. התחלתי, יומיים לפני אלול, אני העבודה, לבד הייתי. שמה חיזוק, לבד. אף אחד לא היה איתי. הישיבה רצו ללמוד, לעשות וזה. רציתי שכמה אנשים יהיו איתי, ראיתי זה, אין לו כוח, השני אומר לי, אני נרדם, השלישי, שחררתי, אמרתי, חיים, עזוב את כולם. אתם יעשה אותה. רציתי משהו, בישיבה שיקרה עם הישיבה, שכולם אמרו לי, בעירייה, עם הקומבינות, עם הקשרים, עם האנשים, עם הכירים, את מורנו הצדיק, אמרו לי, תשמע, את ככה אמרו לי, ככה, בטלפון, חבל שלא קליט את הטלפונים האלו. תשמע, רב חיים, מכבדים אותך מאוד, ואוהבים אותך, בהוקרה טובה, כל מה שאתה עושה עם העיר, 20 שנה. אבל תשמע, מכילה, רב חיים, ראש העיר לא יקבל את זה. כאילו, זה הזוי, מה אתה אומר? אמרתי לה, מכילה, א' ב' ג'. אמרו לי, תשמע, זה הזוי. אמרתי להם, בסדר. גמרתי עם זה, אמרתי, אני אעשה את ההשתדלות, כי הרב אמר לי, תשתדל בדבר. עשיתי כמה טלפונים, והלכתי לכמה פגישות, אני. ואנשים שרוכשים לי כבוד. לא יודע, תקרא לזה, אבל רוכשים כבוד. כולם אמרו לי, תשמע, הרב, כאילו, איך אומרים, אל תגזים, כאילו, דבר איתנו על המדף הזה, אתה מדבר איתנו על הגג. בוא ננסה לארגן לך את המדף. אתה מדבר על כל הספרייה, קיצר. במילים אחרות זה לא שייך. ראיתי איזה 5-6 אנשים שהם קודקודים חזקים, הם כאילו בכל שולטים במרכאות. אומרים לי בשפה יפה, שתחרר. אמרתי, אין בעיה. לקח את עצמי בידיים, אני. בחי הקטן שיש. אמרתי, אני אעשה עבודה. לבד. כל לילה, הייתי לומד, וזה שעה וחצי לפני, תורה, שעה וחצי, שעתיים, מ-1 נגיד, עד 3. ב-3 אני יורד לאיזה שדה, 3 בבוקר, כן? בום, בום, בום. רק אני והשם. כלום. ואני אומר להשם הכל, דבר איתו. דבר איתו כמו בן שמדבר עם אבא הכי פתוח. זה לא ייתכן בו עולם א', ב', ג', ד', ת', ו', ואני יודע שזה הכל אתה. תרחם, תעתי, יום, יומיים, טק, שבוע. עזוב, קיבלתי אורות ודברים עצומים, בלי שום קשר, כן? זה בשעות הכי יקרות אצל הקדוש ברוך השעות האלו. ביום הייתי יושן מעט וחוזר לישיבה, ככה הייתי עושה. עשיתי שבוע, 10 ימים, תשמע, משהו עזוי, תשמע משהו עזוי. אחרי זה 13-14 יום שאני עושה, על דבר שהוא עזוי, חבר'ה. בסדר? דבר שהוא לא קרוב אליך בכלל. כמו אני אגיד לך, תשמע, עושה את הבניין הזה פה ממול. תגיד לי, חיים, אתה יושן? הבניין הזה פה ממול זה 50 מיליון, למה אתה מדבר בך, כאילו? דבר איתנו, איך אומרים? בוא נתבודד על 100,000 שקל, קיצר. אני מדבר איתי על בניין. אחרי 13-14 יום, מתקשר אליי, סגן של ראש העיר, של אז. תשמע, ראש העיר, רוצה אותך דחוף. כלום לא עשיתי. לא משנה, נפגשים, מה יושבים? תשמע, הרב אלוש, אני רוצה לספר לך משהו. אמר לי, תשב. יושבתי איתו בלשכה, זה פלוני, פינה אותו, הייתי אני, הוא ועוד 2 שלי, צדיקים. אני רוצה להגיד לך משהו, הרב אלוש. אני ראש העיר וכך וכך זמן, זה הלשכה שלי, אני אחראי, אני הממונה, אני הכל. לפני איזה חודש וגם לפני חודשיים וגם לפני הרבה זמן ביקשת א' ב' ג', נכון? ואמרנו לך את האמת. זה לא בנמצא, מה שאתה מבקש, בוא תבין, זה אפילו לא בנמצא. איך הוא אמר לי? הוא אמר לי, עוד לא היה תקדים כזה, אין תקדים כזה. כאילו בוא נדבר על, אתה יודע. הוא אומר לי שאני רוצה להגיד לך משהו. אתה רואה את המסמך הזה? אתה יודע מה זה המסמך הזה? אני לא מבין מסמכים אני. לא מבין בכלום. מבין בסידורים אני. בגמרא, בתורה. במסמכים אני לא מבין. מה זה המסמך הזה? מי אתה רואה מה כתוב פה? תראה לו, אומר, תראה מה כתוב. אני קורא תח, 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 תח. תראה לו, מה זה זה? הוא אומר לי, תשמע. אם אני אגיד לך, ככה הוא אומר לי, ראש עיר עם כיפה כזאת פקק. הוא אומר לי, אם אני אגיד לך שזה נעשה מאליו, תאמין לי? לא, אני מאמין בשם גדול, אמרתי לו. פשוט, אני מאמין בהכל, אמרתי לו. מה זאת אומרת נעשה מאליו? אומר לי, נעשה מאליו. תראו, מה זאת אומרת? אומר לי, בוא תבין, אנשים שיושבים איתי בוועדות, עשו ועדה מאחורי הגב שלי, וחתמו את כל החתימות,
ואישרו את הדבר הזה, ואני רוצה להגיד לך משהו, לא ראיתי דבר כזה בחיים שלי. אני לא יודע איך זה נעשה. הוא אומר, תשמע משהו, אני אקרא לאחד האנשים שעשה את זה לפה. הביא אותו. הוא אומר, תגיד לך, עשיתם את זה. הוא אומר לו בעצמו, אנחנו החברים, הוא אומר לו, מדברים איתנו, אנחנו לא יודעים איך לפני 4 ימים, עשינו את זה. אומר לרב חיים, תשמע, מה שקורה איתך, זה דברים, אתה חיזקת אותי, אומר לי, תשמע, חיזקת אותי, אני יודע שיש אלוקים, אני יודע הכל, אבל לעוצמות כאלו, הוא אומר לי, לא יודע, דבר כזה בחיים שלי. אומר לי, טוב, דבר איתי, מה צריך עוד? אומר לי, צריך על זה עוד 4 ועדות. אומר לי, אל תדאג. הלכתי לישיבה, סיפרתי את זה לתלמידים, התלמידים, הופה. אמרתי, עם זה לבד עשיתי, חבר'ה, בוא תהיו איתי. נרתמו איתי, עשינו עבודה חודש. מהסתירות שהוא היה אוכל, הוא כל היום היה מחפש אותי, אתה מבין, עם האוטו. איפה אתה? בוא נעמד, אתה אותו בראש הממשלה, אפשר לתפוס אותך. אני שם, אני בשיעור ההוא, אני זה, אני בזה, אני באתי. הוא לא האמין. בסוף הוא בא איתי כברות צדיק עם הבן אדם. תחשמל לגמרי. לא נגמר הסיפור. שם זיכה אותי ברחמה במרובים, שמתי לו כיפה על הראש, ציצית, ושעתיים תורה ביום. הבן אדם קיבל סתירה לקדושה, התהפך כולו לקדושה. אשתו אומרת לי, לא ראית דבר כזה, אשתו אומרת לי, איך עשית את זה? כי אני לא יודע. אני ישבתי עם עצמי, אמיתי עכשיו, בלי גאווה, בלי בתים, בכלום, מה תהיו מבולבלים. שהוא פה עומד פה איזה צדיק. הצדיק היחיד שאני מכיר היום זה רבי יהושע פינטו. יש עוד הרבה צדיקים, אותו אני מכיר אישית. אני ישבתי עם עצמי, אמרתי, תראה מה זה, אנשים לא יודעים, אנשים פה עוברים צרות, ייסורים, בחורות, מורכבות, זיווגים, בטיח, אנשים אליהם ילדים, תראה איזה עוצמה רבנו. איזה עוצמה. למה? כי זה הרגעים ברקיע שכל החלונות פתוחים, חבר'ה, תבינו. אתה יכול להכניס הכל.